חברים, ברוכים הבאים לוולוג החדש אל משפחת טורג'י. כאן אימא וכאן אדלי, ואנחנו בשביל התפוזים. היום אנחנו באנו לצלם לווניש של הכביסה. אתם בטוח מכירים את ווניש, ואדל באה להצטלם פה היום, ואתם לא מבינים איזה מקום יפה הגענו. אפילו יש פה גן משחקים. אני ואדל ניקח אתכם עכשיו לסיור, את מוכנה? כן. קדימה. בוא נצא לדרך. אז יש פה כל מיני ספסלים. אדל, תתקדמי, תראי להם מה יש. אני רואה שיש בימבות שם בצד, כמו מרוץ מכוניות. רחבת בימבות. יש שם מלא בימבות כאלה. יש מלא מסלולים. הנה, יש פה מתקנים שאפשר להיכנס פנים. את רואה, זה כמו רכבת כזאת. איזה מגניב. כזה. וזה המסלול. יש כאן מדרגות לעלות למעלה. מגדל טיפוס גדול. וואי, נראה לי שאדל הולכת היום. מה זה ליהנות? אדל, את רואה כמה דברים יש כאן? וואי, בוא נראה מה יש פה. תראי, זה יפה. וואו. איזה יופי. מה? את מתרגשת? כן. איזה מקום יפה. הולך להיות פה היום מושלם. הולכים גם לצלם את אדל, היא מאוד מאוד מתרגשת. נכון? ועכשיו אנחנו נלך לאכול משהו. וואי, עשו לנו פה ארוחת בוקר. יש פה כריכים, נעיף אותם. יש פה פירות, ירקות. בורקה סימה, בא לך? אופ, אופ. רוצה ירקות? את רוצה לשים לך קצת ירקות בצלחת? לא. לא? אז מה את רוצה? זהו? אוקיי? רק אל תשמיני ממש. התפוזים, זים, זים על העצים, צים, צים. מתנדנדים עם משואלים, אם אתה יבוא, הוא גם לתפוס אותנו. שם הם להתנדנדים. חיים שלי. מה שכן, אני אשאל את השאלות. יש סדר מסוים כאילו? טוב, עכשיו הילדים צריכים להיות פה, זה נבחרת הילדים של ווניש, והם צריכים לעמוד עם השלטים. צריך לסדר את הילדים, וזה לא כזה פשוט. טוב, אנחנו החלפנו ללוק מספר 2. צילמנו את כל החלק הראשון, ועכשיו עוברים לחלק הכיף. עכשיו הולכים לפארקים של המשחקים. את מתרגשת? יאללה, מי שבא לתת לי כיף. תני לי כיף. אופה. אופה. כיף, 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 כיף. לא רוצה לתת לי כיף? ירין, אפשר כיף? אופה. טוב, אנחנו עברנו לפעילות הראשונה, יש להם פה עכשיו מכוניות במסלול. אדל עלתה על המכונית האדומה, קימבה כתומה. אדל! כל הכבוד! יופי, כי מסתדרת. יאללה, נתנאל, מה זה? להאיץ, להאיץ. תעשה שלום. אני גם באתי אחרון. איזה חמוד. איזה תותחים אתם, יואו. טוב, חברים, תכירו את... קים. קים, ספרי לנו, בת כמה את? 10:30. 10:30, ואת גרה ב... היא מוכנה כבר עם השאלות, כי אנחנו התאמנו פה על כל השאלות. אתם יודעים שאבא של קים הוא עושה סרטוני אוכל בטיק טוק, באינסטגרם וכאלה, אז אתם בטוח מכירים אותו. קים, אבא לך להגיד לצופים. שתעקבו. איך היה לך עד עכשיו? כן. ועכשיו אנחנו הולכים לפעילות של מים. שלום. שלום. לא רואים אותי. חם לכם? חם לכם? נצטנן עכשיו במים? אני אכנס גם לעשות איתכם קייק? אז יאללה, בואו נצא לדרך. הנה אדל וקים. מישהו כותף להם פה תפוזים. וואו! איזה יופי! מה, את כותפת תפוזים או שכותפים עבורך?
תיזהרי בוביק. שימי בת שולחן. יש להם עכשיו פה סדנת שוקולד עם תפוזים. לכל אחד יש קולפן וסכין ותפוזים. וואו! איזה יופי! שוקולד לבן, שוקולד מריר ושוקולד טעים. וואו, יש פה כל מיני פצפוצים. איזה כיף! אתם מתרגשות? כן! יאללה, תשחטו. תשבו ביחד. יאללה, הנה קים שביטה. היא קוראת לנו... איזה יופי! יש לנו פה תפוזים נמוכים. אדל, לכי אליו. ליד יפה שלי, הוא מחזיק, הוא מחזיק, את לא טיפלי, הוא מחזיק. הוא מחזיק, כן! תעשי מצד לצד. יפה! יפה! איתך עזרה בכיווני. אדל, יואו! איך אלמה עכשיו תהיה עצובה שהיא לא עשתה את זה גם. יופי, אני יכולה ללכת איתך כל המסלול. אין לך. תגידי, זה לא כיף? זה לא כיף? אדל? אדל. אדל, תנסי לא לפגוע, בסדר? אדל, לא לכוון עליו. כי הוא עם מצלמה ואסור. את יודעת איפה את יורה? תכווני לעמוד הכחול הזה, לא? לזה אולי. את יורה בין שני העמודים האלה, בין שני העמודים, ותחשבי שיש פה מלא ילדים, ואת משפריצה עליהם וצוחקת, טוב? הנה, נתנאל, בא שתשפריצי עליו. חזק, מאמי. עומר, תפוס אותו גם, אם משפריצה עליו? למה היא לא מצליחה? החזק, תעשי ככה. או! תסתכלי לכיוון, כן! תעשי יותר נמוך, יותר למטה. אולי תגידי מולה שתבין אליי. מה, אני תשפריץ? זה לקבל זרנוק. מצחיק, אבל אני לא מסתכלת על מתחברת. אין בעיה. צריך שמישהו יהיה פה שתסתכל עליו. נתנה, כמובן. יאללה, מה נתנה? יאללה, תגידי מנתנה, תגידי מנתנה! חיים שלי. זה יהיה כזה קטן לך, קים? גם לא. איזה אלופה. כל הכבוד. נתנה אלוף בלסבור ביצים. נחזר עכשיו לעשות את זה? כן. אתה שובר לנו לפה? אדל. ירין? רגע, קח את הכיסי ככה. ירין גם יודע לשבור. אני אומרת לך. אנחנו בסדנה עכשיו, הם מכינים קפקקסים כאלה קטנים. לשחות. וזה מה זה חמוד, הם מקשטים ומכינים. אדל סוחט את תפוזים. כל הכבוד, אדלי. כן, בוא ניקח. אתה תבחר איזה שיפודים שאתה רוצה, תתחלק לכולם, בסדר? יופי, עכשיו אני רוצה שנתחיל לחתוך כבר. בוא נתנה. ועוד אחד. מי שם לו, מה אתה מחכה? מה חסר לך בשיפוד? יפה, אדלי. אתה רוצה תפוח? אדלי, ואז את לוקחת שיפוד, ואת יכולה להכין שיפודי. אבטיח, מלון. נתנאל, תסתכל מתוק. שוקולד חום? יאללה. אומייגאד. נתנאל, מה עשית?
חברים שלנו, אנחנו חזרנו הביתה, עשינו מקלחות, התאפסנו על עצמנו, אנחנו ממש עייפות, כאילו באמת ממש עייפות מהיום הזה. ורציתי להגיד לכם שאם עדיין לא נרשמתם לערוץ ולא לחצתם על כפתור הפעמון ולא עשיתם לנו לייק לסרטון, זה הזמן. אנחנו אוהבים אתכם מלא, תודה שאתם חלק מהמשפחה שלנו. נתראה בבלוג הבא.